שנת 40 כבר אמרו כל הצעירים צריכים ללכת לעבודה, לרשום לעבודה. שבסקרז'יסקו על יד שידלוביץ, אפשר לספר, כן? כן, בטח. אז היה שם בית חרושת של, של זה, של המשק. ושם אמרו כולם הולכים שם, היה ורק א, ורק ב וורק צ. שם אנחנו עבדנו, שם אמרו כל הצעירים צריכים לרשום לעבודה. אז אחות שלי, היא הראשונה הלכה, היא היה כל פעם רוצה לראות הראשונה. היא היה יותר צעירה ממנו. היא הלכה ותקף שלחו אותה. לקחו אותה, ואחר כך אמא שלי אמרה, לא, תלכי לבוידם, כשלא יראו אותך. על ידינו היה עיר סקרז'יסקו, קמיינה. כן, סקרז'יסקו קמיינה. כן, ושם היה בית חרושת. זה היה שטח גדול גדול. ולקחו אותה ושלחו תקף לברבה. ואמא ביקשה שאני אחפש. שאני לא אלך, שהיא לבד, היא לא רוצה להישאר לבד. היא מפחדת שיקחו אותי גם. אז הלכתי לבוידם, שם תפסו אותי הגרמנים, האס-אס. רגע, אמר... ולקחו אותי. האס-אס לקח אותי עם המכות, עם הכל. ואמא מאוד פחדה, היא ראה אותי איך הוא יורד מהזה, מהבוידם. וביקשה שאני אשמור לאחות שלי. ויכלתי עוד לכתוב מכתבים לאמא. שלחתי לה מכתבים, בכיתי. עשיתי שהיא יקחי אותי משם. זה נורא קשה. כל פעם אנשים בורחים והורגים אותנו. עושים כזה, כל עשר לוקחים והורגים אותו. סלקציה. סלקציה, כן. מישהו ברח, עשו כזה, כזה... מסדר. כן, וכל פעם הייתי תשעי. והעשרי לקחו להרוג. אצלנו היה הרבה יהודים, קאפוס, שהם... הם מהשפחה של הבעל שלי. הם היו מכירים אותו טוב טוב. היו מכירים המשפחה של בעל שלי טוב טוב. אז אמרו לי, מתי שולחים לאושוויץ, לטריבלנקה? אז אמרו לי, כבר שידלוביץ הלך. אבא של בעל שלי, היה להם קונדיטוריה גדולה גדולה. וכל הפולקסדויץ' באו שם לכל עוגות. היה עוגות טובות, טובות, טובות. והם אמרו ככה, חיים, היו מאוד אוהבים אותו, חיים, תברח. אתה יודע שיש תנורים, שורפים אתכם. קודם לקחו הצעירים לעבודה, אחר כך לקחו כל המבוגרים, זה לטריבלנקה. ומי מהמשפחה שלך נשלח לטריבלינקה? האמא שלי, ואח שלי, ואחות שלי, וארבע ילדים. של האח? של האח היה שלוש ילדים, ושל האחות שלי היה אחת. של האחות שלי היה ילדה בגיל חמש. היא שאלה כל יום לאמא, למה יסחפו אותה? כל יום היא שאלה זה.